שתיים, תודה. שלום לכולם, בוקר טוב, בוקר טוב נתי. אני שמח לראות את כולכם, לקוחות ומנכ"לים, אפרופו נתי ומנמ"רים ותיקים וחדשים. תודה שבאתם. הנושא שבחרנו המובילים בשטראוס אסטרטגיה ואני להרצאת הפתיחה הוא אחד מהנושאים המאתגרים ביותר, גם עסקית וגם טכנולוגית, ארגונים פיננסיים, נכון להיום, ואנחנו מלווים לא מעט מהם. ולמעשה, הכותרת האמיתית של ההרצאה, ונשתדל לענות עליה וגם לתת לא מעט דוגמאות, ולנתח גם את המגבלות והאתגרים, אבל בעיקר את ההזדמנויות והכיוונים, לאן הולכים הבנקים, לחברות הביטוח, לחברות האשראי, וכמובן בתי ההשקעות, סוכנויות ההסדר וכו'. בשיתוף הפעולה וביצירת אקוסיסטם שהוא די ייחודי בעולם, אני חושב. קורה גם במקומות אחרים, אבל ישראל היא חד משמעית מובילה מאוד ברורה פה, בכל מה שקשור לעולם הפינטק. רגע לפני שנקפוץ למים, לניתוח עצמו ולדוגמאות ולכיוונים שהולכים ומתהווים לנגד עינינו בישראל של 2015, כמה מילים על המקום שממנו מגיעים התובנות, מאיפה למעשה נלקחו התובנות שיצרו את ההרצאה הזאת. ואת ה-25 דקות הקרובות. שטראוס אסטרטגיה היא אחת מחברות הייעוץ המובילות כיום במשק בתחום הייעוץ העסקי הטכנולוגי וביישום באמצעות ניהול פרויקטים. החברה למעשה עוסקת בשלושה עולמות תוכן שהם שלושתם רלוונטיים מאוד כדי לייצר את התובנות הרלוונטיות להרצאה הזאת. אחד, כל עולם אסטרטגיית מערכות המידע, כמובן אסטרטגיה דיגיטלית ורב ערוצית, אסטרטגיית עולם הביג דאטה וכל עולם ניהול מערכות המידע. השני כמובן עולם ניהול הפרויקטים והיישום בפועל, והשלישי שנכנסנו אליו לפני 4 שנים והולך ומתגבר בצורה בלתי רגילה הוא כל עולם ההון סיכון, האיתור והסימון של סטארט-אפים רלוונטיים להשקעה ובסופו של דבר גם הליווי בהם, ומכאן יבואו חלק מהדוגמאות אפרופו שבסופו של דבר מפרות את עסקי הליבה של לא מעט ארגונים פיננסיים בישראל. אז בשורה התחתונה, רגע לפני שאנחנו ממש מתחילים, צריך להבין, ואני חושב שזה די ברור, שהעולם הפיננסי נמצא נכון להיום בטרנספורמציה. כמעט כולם עושים את הכל, אפרופו המונחים אוקיינוס כחול ואוקיינוס אדום, הרי שכולם פולשים לטריטוריות של כולם, בנקים מוכרים ביטוח, חברות ביטוח, מוכרות חיסכון, בתי השקעות, מוכרים ביטוח ריסק, ועוד ועוד, ולמעשה בשורה התחתונה, כדי להמחיש את זה לקחתי, אני לא יודע אם שי בסון הגיע לפה בינתיים, אבל את אחת הפרסומות היותר נחמדות שהוצגו בטלוויזיה בשבוע הקודם של חברת מגדל, אני מקווה שישמעו. יכול לתת לי הרצאה לביטוח רכב? התבלבלת, אנחנו בנק, לא חברת ביטוח. פשוט במגדל, חברת הביטוח שלי, יש גם פוליסות חיסכון, אז חשבתי שאולי גם אתם מציעים ביטוח. חיסכון במגדל? כן, חיסכון. באמת. את שומעת מוריה? היא אומרת שהיא חוסכת במגדל ולא בבנק. עוד מעט תגידי לי גם שאת רוצה מהתוצאות שלהם. האמת שכן. עוד מעט תגידי לי גם שאת יכולה למשוך את הכסף מתי שבא לך. כן. עוד מעט תגידי לי גם ש... אני יכולה להביא לך כסף שמשם. כן, במגדל אפשר גם לחסוך והרבה וגם לפדות את החיסכון בכל רגע ללא עמלות וקנסות. אז זו כמובן דוגמה קצת הומוריסטית אבל פנטסטית לשינויים הטקטוניים ולטרנספורמציה הבלתי רגילה שמתהווה לנגד עינינו, אפרופו. והטרנספורמציה הזאת והתחרות הזאת בסופו של דבר מושכת את הארגונים הפיננסיים, והנה עוד דוגמה, במקרה הזה מחול, אבל עדיין מאוד מייצגת, מושכת אותם לשים לב בצורה מאוד מאוד קשובה להזדמנויות הפנטסטיות שעולם הפינטק מהווה. מחד, בדיוק כמו שכתוב כאן למעלה, השינוי שמייצג את מהפכת הפינטק נתפס כאיום, שהרי כל החברות האלה שאתם רואות ורואים, אם זה היה מרב מיכאלי הייתה אוהבת את זה, כל החברות שאתם רואים כאן על פני ההום פייג', הלנדינג פייג' של HSBC, זה דף הבית של HSBC, ולמעשה המיפוי של כל אחד מהשירותים בתחום העו"ש, בתחום הפקדונות, בתחום האשראי, בתחום החיסכון, בתחום שוק ההון וכו', לחברות הרלוונטיות, ויש כאן גם כמה נציגות פשוט פנטסטיות של התעשייה הישראלית, אתם יכולים לראות את איטורו למעלה מימין, ואת בלנדר אפרופו ועוד ועוד.
אז מחד השינוי הזה שמייצג את מהפכת הפינטק נתפס כאיום, אבל מאידך התעשייה הפיננסית בהחלט מנסה לראות בזה הזדמנות. כשיש כמה אתגרים בדרך למימוש ההזדמנות הזאת, והדרך במקרה הזה של HSBC באמת לשבץ בתוך היכולות שלה את השירותים והפלטפורמות והתהליכים הפנטסטיים האלה של ערב רב כל כך של סטארט-אפים מתמחים, של חברות מתמחות. וכמו שאמרתי כרגע, כאן מתגלה כמובן האתגר הגדול, ומתברר, יקיריי, שלא פשוט בכלל להטמיע את חברות הפינטק האלה פנימה. ואם ננסה רגע למקד ולתת בהם סימנים, אז יש 4 סוגי אתגרים משמעותיים. בראש ובראשונה כמובן עסקית. מסתבר שהמודלים העסקיים שהחברות האלה מביאות, תכף נפרט את זה, שונים הרבה מאוד פעמים לחלוטין מהמודלים העסקיים, בטח של בנקים שבדרך כלל רוצים להמשיך ולהרוויח מעמלות ומריביות, ולא מכירים את המודל של revenue sharing, למשל, עם סוכנים או עם רופאים או עם רשתות קמעוניות. עוד רגע נפרט את זה. הדבר השני הוא האתגר השני, ההיבט השני של האתגר הוא כמובן ברמה הארגונית, יש היעדר התאמה של מבנים ארגוניים ותהליכי עבודה בין הארגון הפיננסי הגדול, המסורתי, לבין חברות הפינטק, שלא מדבר על DNA שונה ועל התנהגות שונה לחלוטין, כמובן גם טכנולוגית. תשימו לב מצד שמאל, הארגון טכנולוגיות בדרך כלל מיושנות, למיזמים הצעירים בדרך כלל טכנולוגיות חדשות מאוד, וכל נושא ה-Open Stack וה-Open API הופך להיות אישו בפני עצמו, זה נשמע סלוגן מאוד יפה, אבל במבחן המציאות כשהצמיג פוגע בכביש, זה מאוד מאוד בעייתי, ואנחנו רואים את זה יום יום, ותכף נפרט גם את זה. וכמובן, איך לא, תקרת הזכוכית, המגבלה הרגולטורית, כמו שכתוב כאן, כדי להתניע חייבים לתת מנדט או מדיניות שמאפשרת פריצת גבולות ונטילת סיכונים, כי אחרת הארגון הפיננסי המסורתי נשאר למעשה במקום. מי שיכול להמחיש את זה בדוגמה פשוט פנטסטית זה בנק לאומי שפרץ את הדרך עבור כל התעשייה הפיננסית עם כל מה שקשור בשירות סריקת הצ'קים באייפון, ההפקדה באמצעות הסריקה, במלחמה שלו מול המפקח על הבנקים. זה אחת מהדוגמאות היפות לאי המוכנות לקבל מגבלה ולמלחמה וליכול בסופו של דבר לפרוץ אותה ולהגיע לשוק ראשון עם שירות פורץ דרך שאחרי זה כמובן זכה למימוש גם על ידי מתחרים, ולכל היום מתקדמים גם בנקודות אחרות, איך ניתן עוד כמה דוגמאות של הבנק הזה. אבל כשברקע, תשימו לב, למרות כל האתגרים האלה, גם עסקית, גם ארגונית, גם טכנולוגית, גם רגולטורית, מה שנראה די מפחיד, כשברקע, תשימו לב, הגיליוטינה מתחדדת, אפרופו ימים אלה שבפריז הגיליוטינה מתחדדת, תרתי משמע, שהתובנה היא מאוד מאוד חדה, מי שלא יהיה שם לא יהיה קיים, היטיב לומר את זה, תשימו לב, המנכ"ל של HSBC שראינו בדוגמה שלה מקודם, אני לא רוצה לחכות לאובר של הבנקים, הוא אמר, אתם יכולים להחליף את זה, אני לא רוצה לחכות ל-Airbnb של הבנקים, או אני לא רוצה לחכות לאליבאבא של הבנקים, לא משנה כרגע. ויש הרבה מאוד דוגמאות, החל מנטפליקס שהביסה את בלוקבאסטר, זיכרונה לברכה, עם המודל האינטרנטי הפשוט והמיידי הפנטסטי שלה, אני לא יודע כמה מכם מכירים את פרנק אנדרווד מבית הקלפים, ששמתי את התמונה שלו, לא יכולתי להתאפק. דרך אמזון עם המודל האינטרנטי המדהים שלה שהביס שוק על ידך את טויז אר אס, זיכרונה לברכה. ונכון להיום כמובן גם התעשייה הפיננסית, אם זה חברות האשראי והבנקים שרואים לנגד עיניהם את המיזמים כמו בלנדר שנתתי כאן כדוגמה, או פייפל כמובן, ותיקה מאוד, או בנקים אינטרנטיים טהורים כמו מובן או אטום או סימפל בנק, שבסופו של דבר משנים את המודל ולכן רצים מהר מאוד, אפרופו גם לאומי וגם פועלים, אבל גם האחרים, נכון להיום להשקעות מאוד גדולות בבנקים אינטרנטיים טהורים משל עצמם, שמחליפים גם את מערכת הליבה, לא רק את הפרונט. ועל הרקע, וכמובן איך לא שמתי את הדוגמה הזאת, כי לא רציתי שהשקף יהיה עמוס מדי, אבל כולם מכירים את הדוגמה של קודק ונוקיה ומוטורולה, זיכרונם לברכה, שקיבלו את השיעור המאלף מאפל, אפרופו מלכת עולם הדיגיטלי. ולכן על הרקע הזה, שיש תובנה שהולכת ומתחדדת ושהגיליוטינה מראה שאי אפשר לחכות, כי מי שלא יהיה שם לא יהיה קיים, נשאלת השאלה איך בכל זאת ממציאים מחדש, וננסה ביחד, אתם ואני, לתת עליה את המענה ב-15 הדקות שנשארו לנו. אז א', למרות הדיבורים הרבים על פינטק, מעט מאוד שיתופי פעולה נעשו עד כה בפועל בישראל, ואלה שקיימים אני תכף אתן כמה דוגמאות. עדיין יש השקעה עצומה בליבה לעומת הקצוות, שחברות הפינטק למעשה מביאות הבנה הרבה יותר קרובה של הלקוח. עדיין חברות משקיעות הרבה יותר בתהליכי הליבה, בתפעול בשרשרת האספקה, לעומת תהליכי השירות, המכירה, השיווק, שלא לדבר על חוויה דיגיטלית הרב-ערוצית. אחת הדוגמאות היפות, אני רוצה עוד פעם לפרגן ללאומי קארד, אשר רשת יושב איתנו כאן, שיצרה שיתופי פעולה בכמה וכמה אזורים, בכל מה שקשור להרכשת לקוח, למשל, וההפיכה של כל התהליך הזה לדיגיטלי מלא באמצעות טאבלט, כולל הצילום, כולל שליחת המסמכים,
ביחד עם חברה בשם נטלייזר, בכל מה שקשור להעברה point to point, P2P, של כסף מכרטיס לכרטיס ומכרטיס לחשבון, בשיתוף פעולה ביחד עם חברה ישראלית פינטק, סטארט-אפ בשם זוז, ובכל מה שקשור להרכשת בית עסק באינטרנט, בשיתוף פעולה פשוט יוצא דופן ביחד עם וויקס. אבל למרות כל זה, ההשקעה היא עדיין הרבה יותר גדולה בליבה,